נפילה עקב איבוד שיווי משקל היא אחת הסיבות המובילות למוות אצל קשישים. בכל שנה נופלים מאות קשישים בישראל, אם זה בבית ואם זה ברחוב. על פי הנתונים, כל קשיש שני מגיל 80 נופל לפחות פעם בשנה. אדם בן 50 לפני כחודש לקה באירוע מוחי. אייל, הסיוע בדרך אליך. אל תדאג, אני נשארת איתך על הקו. 911, הנה אנחנו יכולים לראות כיצד גם כאשר מישהו אינו יכול ללחוץ על כפתור המצוקה, הרי המכשיר החדשני הזה בעצם נותן לנו את המידע שהנה הוא נפל, נכנס לקומה ואנחנו צריכים לבוא להצלתו. אחיי ורעיי, ביחד נפיץ את המידע, נודיע ונציל חיים וניתן ביטחון ואיכות חיים לכלל הציבור בישראל. ברוכים תהיו בכל החיים.